חזרתם אלינו, אנחנו כאן ממש עוד פחות לדעתי משעה, נראה לי, מה שעה? לא, שעה וחצי. שעה וחצי, דרך המצעד בשבע, המצעד השנתי של רשת ג' ושל ערוץ 24. מי עכשיו מופיע? מי עכשיו עושה חזרות? יו, אני לא מזהה. אנחנו לא מזהים. מי עושה חזרה? טוב, אנחנו נברר את זה בהמשך. דודו אהרון על הבמה. אנחנו עוד מעט נגלה לכם מה אורנה דאקס עומדת ללבוש. אנחנו הולכים לחדר ההלבשה, ללבוש עליו בערב. אנחנו נראה לי נעלה את זה גם להצבעה וסמסים, ואתם תוכלו להשפיע. ובינתיים יש לנו את חנן דרוב המדרוב, האיש והאגדה. אנחנו רק שומעים את זה ברדיו, אבל סוף סוף רואים אותו בטלוויזיה גם. בוא תסביר לנו אתה מה אתה בעצם, ואנחנו נזרום. אתה הדי-ג'יי, מה שאני יודע, כן? אני די-ג'יי. אתה די-ג'יי. כן. אתה, מה שאני מכיר אותך, נו, זה דידי הררי. נכון. אז הוא היית תציג את עצמך. אתה עושה. אז אני עורך מוזיקה של דידי כבר עוד מעט 20 שנה. אתה עושה את הקול? 20 שנה. לא, אני לא עושה קולות, אני אחראי למוזיקה. כן, הוא אחראי למוזיקה, הוא עושה. אני הייתי איתו בתחנה כמה פעמים, אני רואה אותו. אחד העסוקים בתחנה שדידי משדר. אז למה חנן? הוא עושה ככה, זז על הכיסא, זז על הכיסא. אז למה המדרוב? רגע, למה חנן דרוב ומדרוב? לא, דרוב זה שם משפחה. לא נכון. מדרוב? דרוב. דרוב, אבל אחרי זה הוסיפו לו את המדרוב. מדרוב זה דידי, נו מה אני אעשה? זה דידי, אין מה לעשות, ככה זה לעבוד עם דידי. ככה זה לעבוד התחילת של דידי. אתה בעצם שותף, ואתה איתו ביחד עובד? אני ומה שעושים ביחד מוזיקה. מה עשיתם? מה שעושים מוזיקה. מה שדבר? מה עשינו? להיום או בכלל? באופן כללי. עבדנו עם דניאל סלומון, עבדנו עם גלעד שגב. מה עשיתם עם גלעד שגב? אישה מהשמיים. תראה לי שכולם מפרקים במועדונים. אני בחרתי את השיר הזה לשיר השנה, אבל מהמצעד הקדם המצעד שלנו, אז כנראה שהוא לא הגיע למקומות הראשונים, אבל לא נורא. מה עוד עשיתם? עשיתם גם את הרימקס של אייל גולן. כן, בגלל זה אנחנו כאן היום. מי שמאמין לא מפחד. בשידור חי. רגע, הרימקס יהיה בשידור חי או שזה מוקלט? לא, לא, זה לא מוקלט. יש אלמנטים מוקלטים. יש אלמנטים ויש אלמנטים שאתם מכניסים. כן. לשיר של אייל גולן, של מי שמאמין לא מפחד. חיזוק. שיר החיזוק. שיר הנבחרת של ישראל. ולנו יש את מלך העולם. ותגידו, מה, איך זה באמת לעבוד? רוצה לנסות על דידי? על דידי, דידי. דידי הולך להנחות את הערב. דידי השד הכי מדהים פה במדינה. כן? יש לו כוחות מהבוקר עד הלילה. עטלף. עטלף. בליינר, בליינר. כן. עטלף עם משקפיים ליום. הוא יהיה כאן, תשאל אותו. הוא יהיה כאן, אני גם אראה אותו כאן. תראה, חנן, בתור די-ג'יי, אתה מתעסק הרבה עם מוזיקה, מה ההימור שלך? מי הולך להיות זמר השנה? מהו שיר השנה? זה קצת בעייתי. למה? כי יש שם הרבה שירים טובים. נו, אחד. אישה מהשמיים אני מטורף עליו. אבל זה לא הרגל, אתה מושחת. למה? כי עשית אותו. לא קשור, לא קשור. לא קשור, אז מה, יש המון דברים אחרים. לא יודע, דודו אהרון, תגידו לה. דודו אהרון, אנחנו ננסה לשלוף את דודו אהרון מהחזרה שיישב איתנו כאן, דודו אהרון. אני אביא אותו. אנחנו נשלח את סיוון. אני אביא אותו. אני רק צריכה לעבוד על המחשוף קצת. עם אותם בגדים. תגיד, היה טוב אתמול בחולון? סליחה? נהנית בחולון? כן, אני נהניתי. גם אני תושב חולוני. כן? נורא שמחתי לראות את ראש העיר ב10:30 בלילה ער. ראית? כן, אבל בדרך כלל הוא הולך לישון מוקדם. נראה לי, כן, הוא קשה, הוא גם לא מתעורר. פעם התקשרנו אליו ושמענו שעונים מעוררים. אה, באמת? כן, כי הפועל חולון, היה בעיה עם הפועל חולון. וואלה. קראו לראש העיר להתעורר. זה גדול. תודה רבה לחנן רוב המדרוב. תודה לכם. ותודה רבה למה שהם עושים מוזיקה ביחד והם עשו את השיר של אייל גולן, מי שמאמין לו מפחד. כן, ואנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה ומיד אחר כך אנחנו נחזור עם השמלה החדשה של אורנה דאקס ועם דודו אהרון כאן. ועם המשך המצעד, מהמקום ה-29, זה כבר קריטי, זה כבר צפוף, זה כבר צמוד. לא ללכת לשום מקום, תישארו איתנו, אנחנו פה, בלחץ איתכם. פרסומות.